רמת גן. בעזרת השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל מי שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כל הדברי תורה הערב כאן יהיו לעילוי נשמת אסף בן תמר, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. אני חייב להגיד לכם איזה משהו קטן. ברגעים כאלה מאוד קריטיים שנמצאת בו מדינת ישראל בכלל ובפרט, בימים כאלה לא פשוטים, קודם כל אשרינו שזכינו שיש לנו את הזכות לבוא, ללמד, ללמוד ביחד תורה, ובמיוחד השיעור הזה, כמו שנתן אל האהוב שלי, אחי היקר, שביקש ממני שנדבר היום בעיקר על אמונה, אבל זה לא יהיה שיעור רק על אמונה, אבל בעיקר אמונה. דברים שקשורים לזמן שלנו ולדור שלנו ולמצב שבו אנחנו נמצאים כעם, בין בכלל, בין בפרט, רואים פה אבא, במצב ש... תשאלו אותו, גם לאויבים שלו לא מאחל מצב כזה. אף אחד, אני לא מאחל לאף אחד לאבד את היקר לו מכל, בטח לו חס ושלום אבא שקובר בנים. אני אומר את זה ואני אגיד את זה ואני אחזור על זה גם כאן. אין הבדל בסוכות אבלים. ואני אומר את זה בקצרה למען הצופים בבית שמכירים את הדרשה הזאת. אבל אגיד את זה באולי דקה, אולי תקציר קטן. אין הבדל בסוכות אבלים. לא תמצאו הבדלים בסוכת אבלים. אבל הבדל אחד כן תמיד תמצאו. אתם תמיד תראו את ההבדל בסוכת אבלים של בן קובר אבא לאבא קובר בן. תמיד תראה את ההבדל. שבן שקובר אבא חוזר לחייך עוד בתוך השיבה. אבל אבא שקובר בן לא חוזר לחייך עד שלא קוברים אותו. וזה הבדל קטן גדול. ילדים ממשיכים אחרי שההורים הולכים. לצערי קל להם להמשיך. אבל הורים אחרי שמאבדים ילדים לא יכולים להמשיך. החיים שלהם כבר לא חיים. אז ממש פה בשיעור הזה, גם לחזק את המשפחה האבלה שעוברת את הקושי הזה, את האבדה הזו, וגם את עצמנו, שאיך אמר לי איש זקן וחכם, אני תמיד אומר את זה, נתן אל אהוב שלי, לך, לאחים שלך, לחברים שלך, שתמיד איתך ביחד, ואנחנו עושים דברים טובים. אני אומר את זה גם כאן. החיים האלה בית ספר. מה שאתה חושב שאתה מבין היום, מחר אתה מבין שלא הבנת כלום אתמול. תזכרו את זה. החיים האלה בית ספר. כל יום שעובר אתה אומר לעצמך, אתמול לא הבנתי כלום. ואתמול היית בטוח שאתה גאון הדור. כל יום אתה לומד משהו חדש, והחיים משנים אותך. אני יודע את זה על הבשר שלי. ואני רוצה להגיד לכם, מה שהכי למדתי על הבשר שלי, ללמוד, להכניס לתוך ופנים הבשר שלי, זה דבר שנקרא אמונה. כי בלי אמונה אי אפשר להתקיים. אי אפשר לשרוד. אי אפשר לחיות. יש שאלה, ואני הייתי משתף אתכם, אבל זה שיעור של שעה וחצי שקיבצתי אותו לכמעט שעה, ואני רוצה להספיק הכל. יש שאלה ששואלים רבותינו, עונה על זה הגאון מבילנה. גם רבי נחמן מביא על זה. הם שואלים, מה התכלית של קבלת מתן תורה? יושב פה הרב שברשותו אני מדבר, וברשות כל מי שיושב כאן, מרנן ורבנן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו. למה קיבלנו תורה, אח שלי היקר? מה הסיבה שהשם נתן תורה? הרי הייתה דרך ארץ לפני התורה, ואברהם אבינו איש חסד לפני מתן תורה, וראינו דברים יפים, וראינו הכל, מהכל שכתוב בתורה, לפני שהשם מעיד שנתן תורה. אז למה קיבלנו תורה? תראו תשובה, שהשתבח שמולד, עונים על זה שני גדולים. עונה על זה רבי נחמן, ועונה על זה הגאון מבילנה. והם כותבים ככה. הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, מלבד מה שאנחנו יודעים, שיש בו תרי"ג מצוות, יש בה תרי"ג מצוות, ומלבד שידוע שממנה לומדים מעשים טובים וחסדים, העיקר שבעיקרים, שבשביל זה נתן לנו הקדוש ברוך הוא תורה, שבעצם כל מתן תורה זה תכליתה, זאת תכליתה, אומר, אני מקריא לכם את השפה של הגאון מווילנה, אומר, עיקר נתינת התורה לעם ישראל, ומה שהקדוש ברוך הוא חס וריחם על ישראל, שהם בניו לתת להם תורה, זה לא אלא בלבד על מנת שישימו ביטחונם ואמונתם בו לבדו.
למה קיבלתי תורה ואתה תורה? כדי שאני ואתה נדע שאף פעם בחיים שלך, never, לעולם לא, אל תאמין באף אחד, רק באחד. למה? כי יש רק אחד בעולם, שאם אתה מאמין בו, ואם אתה מאמין שהוא עושה הכל לטובה, אתה יכול לשרוד את החיים האלה. אחרת אי אפשר לשרוד כאן. למה השם נתן תורה? כדי ללמד אותך שאתה תעבור בחיים תהפוכות, אתה תעבור ניסיונות, אתה תעבור קושיים, אתה תעבור סתירות, אתה תעבור מכות, אתה תעבור פצצות. אבל נתתי לך תורה כדי ללמד אותך שאת כל זה אתה יכול לעבור בזכות התורה הזאת. מה אני מלמד אותך? אמונה. שתדע שהכל לטובה. שתדע שלא משנה מה קרה לך, הכל מאורע בחיים. זה לטובתך. אולי עכשיו אתה לא מבין את זה. אולי אתה קטן מלהבין. אולי אתה חס ושלום רחוק מלהבין. אולי חס וחלילה אתה... אני לא רוצה פה להגיד משפטים קשים שאומר הגאון ורבי נחמן. הרב מקלויזנבורג, גדולי עולם, הרב גדולי עולם אומרים, יכול להיות שיהיה לך כיפה על הראש, ויהיה לך זקן ארוך, ויהיה לך ז'קט, ויהיה לך כובע, ויהיה לך, ואתה תראה חרדי לכל דבר, ואתה שומר נידה, ואתה שומר מקווה עם אשתך, ואתה מתפלל שלוש תפילות ביום, ואתה שומר שבת כהלכתה, ואתה מניח את כל סוגי התפילים, רבנו תם, רש"י שימושה רבה, הכל אתה מניח. אומר אבל, אתה יכול להיות הבן אדם הכי קטן בעולם, למרות שאתה כאילו חרדי. למה? אין לך אמונה. אתה לא מאמין. עובר לך ניסיון, מה אתה אומר? מה זה? מאיפה זה בא לניסיון הזה? מה, למה זה מגיע לי? למה? למה אני עובר את זה? אומר את התורה, למה יאמרו הגויים? גויים קיבלו תורה? לא. אתה נתן לוי. אתה קיבלת תורה. כהן קיבל תורה. ישראל קיבל תורה. למה זה גויים? הם לא קיבלו תורה, לכן הם יכולים לשאול למה. אתה לא יכול לשאול למה. כי יהודי אמיתי צריך לדעת. אין למה, יש ככה. יש סיבה. כל מי שבחיים שלו עובר, עבר, יעבור ניסיון, צריך לדעת, יסוד ביהדות. אני עובר כי אני צריך לעבור אותו. כי יש סיבה שאני עובר אותו. כי משהו טוב מחכה לי מעבר לפינה. כי משהו צריך היה לקרות, יש סיבה לזה. אני לא מבין למה. לא שואל למה. יש פה מישהו שלא עבר ניסיון? כך ילד, ילד בן 12 עובר ניסיונות היום. כך מבוגר עד היום עובר ניסיונות. אנשים חושבים, מביאים ילדים, בהתחלה זה כיף, צחוקים, קוש קוש, מוש מוש פוצ'י פוצ'י, מוצ'י קוצ'י. לאט לאט מתחילים הוצאות, צהרון, גנון, בית ספר, בגדים. אנשים חושבים, זהו, אני מחתן את הילד, שתבח שמו לעד, נגמר. זהו, לא הכפר, אתה מחתן את הילד, ועוד לפני שחיתנת אותו עם הצמיחה שלו, עם הגדילה שלו, עם הגילאים שלו, שמשנה לשנה עוברים, נהיה יותר קשה ניסיון בחיים. ההוצאות נהיות כבדות, הדאגה נהיית כבדה. ילד מוציא רישיון היום. יש מישהו יכול לחיות בשקט שלבן שלו יש רישיון? אם איך שהיום נוסעים בכבישים, מישהו יכול... הקטל בכבישים יותר גדול מפיגועים. הבן שלך מתחתן, מסתדר, לא מסתדר, טוב לו, לא טוב לו... שהילדים קטנים, הפרחים קטנים, אבל שהם גודלים, הם נהיים קוצים, נהיים מחובים. איך נעבור את זה? אומר הרב הקדוש מקומרנה, אתה יודע איך תעבור את זה? שאתה תקנה בחיים שלך אמונה. לא, עכשיו אני מאמין, אני מאמין, אשרי המאמין, סלוגנים, משפטים, סטיקרים, שירת הסטיקר, לא, לא. אומר, תמיד תחיה בלב שלך, אתה יודע, אבא, מה שאתה עושה זה לטובתי. אני לא שואל למה. אין לי שאלות אליך. תהיה, שתבח שם מולד. אומר, עיקר נתינת התורה לישראל זה הביטחון והאמונה שבורא עולם יודע שהוא עושה מה שנכון לי. מישהו אמר לי, וואלה, התורה ניתנה כדי שלחגים, לשבתות, אמרתי לו, צדיק, שתקרא רבי נחמן. רבי נחמן כותב, לא ניתנה תורה לישראל... לא מפני שחשק במועדם, ולא מפני שחשק בשבתותם, ולא בחגיהם, אלא באמונה שישימו מבטחו ואמונתו בו. קחו כל אבא פה, דבר עם הבן שלו. בוא הנה, אומר לו, יש לי יצא טובה בשבילך. בוא רגע, תעשה למה אני ככה. בוא רגע. ביקשתי ממך. תגידי, אבא אחד נורמלי שלא רוצה שאלה שלא יקשיב לו.
אבל אבא, מאיפה אתה מביא את העץ? מה זה מאיפה אני מביא? אני אומר לך שהעץ הזאת הכי טובה לך. אם הבן שלך מקשיב, איזה מבסוט אתה? מקשיב לך לעצה. אתה שמח? אתה רוצה את הכי טוב בשבילו? גם שעכשיו הוא חושב שאבא לא מבין כמוני, נכון? מה עכשיו הוא חושב בראש שלו? אבא לא בדור שלי, אבא לא מבין אותי, אבא לא יודע את היצר שלי, הדור שלך שונה משלי. מה ילד חושב? הוא יותר חכם מאבא. יושב לך בן 16, בן 17, יש לו עוד חלב על השפתיים, הוא לפני יומיים סיים מטרנה, שלב 3, והוא רוצה להגיד לך שהוא מבין יותר ממך. זה אנחנו. אבא עושה לנו, עושה למעננו, נותן לנו עצות, קובע לנו כללים, מכווין אותנו בדרך, מעביר אותנו מה שמעביר, ובידיעה שאתה צריך לדעת, אבא עושה משהו טוב למעני, אבא יודע מה טוב לי. אבא מייעץ עצה לבן שלו, הבן שלו אומר לו, אתה לא מבין כלום. הוא מעביר, הוא נותן לו עכשיו איזה עונש, עומד בפינה, חושב איזה אבא רע יש לי. לא, אני מחנך אותך. יש לי בשבילך דרך טובה בהמשך. אני עושה הכל לטובתך, קושקוש, אתה לא מבין את זה. אומר הרב, דע לך, ככה זה כמו המטאפורה הזאת, בינינו לבין הורינו, ככה זה אנחנו והשם. אין אבא שרוצה רע לבן שלו. ואין אבא שנהנה שהבן שלו לא מקשיב לו, שחושב שהעצה שלו או ההכוונה שלו לא טובה לו. אתה טועה. אתה גם טועה כלפי שמיה. הקדוש ברוך הוא נותן לך, הוא מעביר אותך דרך, כי זה הכי טוב לך הדרך שלך. הכי טוב לך. למה נסעתי בכביש 4? לא הייתי נתקע בפקקים, בכביש 2. זה חבל. אתה כופר, אתה. אתה צריך תרופות. אתה צריך, אתה לא נורמלי. אני שאלת לכם שאלה. זה לא אני אומר את זה, זה הנועם מלימלך. הקודש קודשים, הנועם מלימלך אומר. אומר, מה כתוב על משיח? חבלי? תגיד לי שאלה. במשפט אחד, שתי מילים. מילה אחת, רבים, מילה אחת, יחיד. חבלי זה רבים או יחיד? יחיד זה חבל. חבלי זה רבים. משיח זה רבים או יחיד? אז איך יכול להיות שכתוב חבלי משיח? שאלתם פעם את השאלה הזאת עצמכם? נתנאל, יש חיים שלי, שאלת פעם את השאלה הזאת? למה כתוב בשתי מילים, בפתיחה וסגירה אחת, חבלי משיח? זה כמו אני אגיד לך, הורים אבא, הרבה אחד. אומר הנוע, התשובה של הנוע מלימלך, לא שלי. אומר הנוע מלימלך, אתה יודע מתי יבוא משיח? כולם יגידו, בחבלי משיח. מה זה חבלי משיח? אומר הנוע מלימלך שיהיה יהודי ויגיד, חבל, חבל, חבל. ברבים חבל זה חבלי. זה הרבה. זה הרבה חבלים. זה הרבה חבלים. שיהודי אומר, חבל, נפלת באמונה שלך. יא, חבל שלא קניתי אתמול את השטח הזה. מה, למה? שהציעו לי עלה 600, עכשיו עולה 1,800,000, פי 3. תראה בשנתיים, לא חבל? יא כופר. אם היית קונה את השטח הזה, אתה יודע מה יכול לקרות לך שם? אתה יודע מה, אתה יודע מה, אתה לא יודע כלום, אתה לא מבין כלום. אתה רק מבין להגיד חבל. לכן אומר הנועם אלימלך, דור שתשמע הרבה חבלים, הרבה חבל, זה דור שיבוא בו משיח. כי כולם חיים על חבל, חבל, חבל. יו, חבל שלא עשיתי. יו, חבל שלא הייתי. חבל שלא, חבל. חבל, חבל, אה? אומר, שם יבוא משיח. בדור ש... שמעת פעם סבא רבא אומר לך, חבל, אין דבר כזה. אתם יודעים שלא היה דבר כזה חרדי, דתי, לאומי, לא היה. לפני 200-300 שנה, לא היה מושג כזה חרדים דתיים. כולם היו מאמינים. פשוט מאז שהתחילו להיות רפורמים ולסובב את כל הדעת ולשבש את הדעת, כמו היום בטיק טוק ובאינסטגרם, כל מיני מפגרים שממציאים דברים חדשים, כל אחד בא ועושה לך פה דת חדשה, תורה חדשה, כתות חדשות, המצאות, כל אחד בא אומר לך, לא, אני מאמין בזה, לא מאמין בזה, הוא קיבל את זה, הוא לא קיבל את זה. מה, אתה שומע 700 דעות? בגלל זה נהיו בעולם חרדים, דתיים, חילונים. כדי להפריד בין אלה שמאמינים לאלה שלא מאמינים. ואני רוצה להגיד לכם, היום גם חרדים יש אנשים שלא מאמינים.
אני מכיר חילונים שיותר מאמינים. כי דת זה לא כיפה. דת זה לא קט. דת זה נקודה אחת. כמה אתה מאמין שהכל ממנו? כמה אתה מאמין שמה שקרה לי זה רק לטובה שלי? כמה אתה מאמין שעכשיו המאורה שקרה לי זה רק לטובתי? השם יודע מה הוא עושה בשבילי. לא נתן לי? לא צריך. נתן לי? תודה. אין לי? לא צריך. קיבלתי? אבא, תודה. נפלתי? יש לזה סיבה. זה הכל מהשם. עם ילד, עם כל אדם, בשבוע האחרון, שתדעו לכם, אני לא רוצה להגיד את המספר פה מול המצלמות, אבל מעל שני אנשים קפצו לפסי רכבת. מעל שלושה אנשים קפצו מבניין גבוה. ועוד מקרים שאני לא רוצה לדבר ולא רוצה להגדיל את הדבר הזה שנקרא לאבד את עצמו לדעת, התאבדות. עם הבן אדם, נכון, 100%. בגלל זה לא צריך להגיד את ה... צריך להיזהר בזה, אבל רק להמחיש לנו. אם לאותו בן אדם היה ביטחון שמה שקרה לו או מה שעובר עליו, יש לזה סיבה טובה שזה לטובתו, הוא לא היה היום בין המתים, הוא היה איתנו היום. כל הסיבות שאנחנו נופלים, נכשלים, מתעייפים, נגמרים, מאבדים תקווה, זה כי אין דבר אחד, אין אמונה. אין אמונה. לכן כתוב, צדיק באמונתו יחיה. למה? כי אתה לא יכול להיות צדיק אם החיים שלך לא סביב אמונה. אם אתה חי סביב האמונה, אתה צדיק. תראה, לא כתוב דתי, לא כתוב חילוני, כתוב צדיק. מי זה הצדיק? באמונתו יחיה. שהחיים שלו סביב אמונה. הוא יודע, קרה לי, מת השם. עברתי, ככה השם רצה. יש לזה סיבה. אני עכשיו לא קיבלתי משהו, כי אני לא צריך את זה. השם לא נתן לי, כי אני לא צריך את זה. בן אדם שאומר לך, יאללה, הוא קיבל ואני לא, איך יש לו ולי אין? דע לך, הוא כופר. עזוב שהוא מסכן והוא חי אומלל, הוא כופר, נתן לי, הוא כופר. וזה הדור שלנו. כל הזמן מסתכלים מה הם לא מקבלים. כל הזמן מסתכלים למה כל הזמן לא טוב להם ורע להם וקשה להם. הם לא נהנים מה שיש להם, לא טוב להם. הם מקבלים הכל קשה. זה דור שמקבלים הכל קשה. זה דור שלוקחים הכל קשה. סבתא שלי פעם בלה כדורים. סבתא שלי פעם הייתה צריכה כדורי הרגעה. סבתא שלי אדם הזה פסיכולוגים. יש פה איזה מבוגרת, שאל אותה, את פעם היית אצל פסיכולוג? אצל פסיכיאטר? אני לא יודע, אני לא מכיר איזה סבתא מבוגרת שהייתה אצל... לא, לא מכיר. אני לא מכיר. הדור הזה חלש בדבר אחד, באמונה. לכן כתוב, תשמעו חידוש יפה, אחד החידושים שהיה שווה להגיע לפה בשביל זה. אני עמלתי על השיעור הזה, באמת, עמלתי על השיעור הזה היום, כל היום לחפש לכם דברים יפים. ותראו מה כתוב, על משה רבנו כתוב, ויהי ידיו אמונה. מה זה אומר? היו הידיים שלו באמונה. אני אשאל אתכם שאלה, מי פה עובד בידיים שלו? עבודה פיזית בידיים, אתה? מה אתה עושה? בתחום הבנייה. אפשר לבנות בית בלי ידיים? תענה לי, כן ולא. אל תחוכם. לא. עכשיו בוא תגיד לי, אבל יש אנשים שעובדים עם הטרקטור. אבל גם על הטרקטור צריך מישהו עם ידיים? זאת אומרת, כדי לבנות חייב ידיים? בין בדור של פעם שהיינו עושים בידיים, בין במכונות, מישהו מתפעל אותם בידיים? פליי, סטופ, לא משנה, חייב ידיים? חייב. יש פה מישהו שמתעסק באוכל? אתם צדיקים שלי? תגיד לי, אפשר להכין אוכל בלי ידיים? בלי השתבח שם חלד, אי אפשר, נכון? להרבב, ללוש, להרבב, אי אפשר בלי ידיים. אני אתן לכם עוד תחום אחד ענייני בידיים. טוב, מסאז' זה ברור שאי אפשר בלי ידיים. תביא כל מכונה באלפים, אפילו מיטת מסאז' לא יעזור לך, ידיים זה ידיים. תראו מה אומר הקודש קודשים מקומרנה, אומר, תראו, תקשיבו. אומר, את זה מביא מהאחרונים, הרב מסלונים, כן? תקשיבו מה הוא כותב. אומר כשם, שאין לאדם אפשרות לחיות ולעשות,
לעמול, לפרנס וליהנות בלי ידיו, אי אפשר. עכשיו אמרנו עלינו, אי אפשר בלי ידיים. אומר ידע שכך אי אפשר את חייו לענות ולעשות בלי אמונה. כמו שאתה מבין שבלי ידיים אני לא יכול לחבק, בלי ידיים לא יכול לבשל, בלי ידיים אני לא יכול לבנות, בלי ידיים לא יכול לעשות, בלי ידיים לא יכול לתפוס, בלי ידיים לא יכול כלום, גם בלי אמונה אתה לא יכול שום דבר. כי יכול להיות שיהיה לך הכל. הכל יהיה לך. כל החומרים לידך, אין לך ידיים, אתה לא יכול לעשות. יכול להיות שבחיים יהיה לך ארמון, יהיה לך רכב, מייבח, ולאשתך יהיה פרארי, ולבן שלך מסראטי, ואתה חי בארמון, על 450 מיליון דונם, מול הים, על גג ההר, כולם מקנאים בך, כולם מעריצים אותך, כולם מתים להיות כמוך, וקרה לך ניסיון בחיים שאיבדת מישהו, או איבדת משהו, או נפלת ממשהו, או קרה לך משהו, ואתה בלי אמונה, כל מה שיש לך לא שווה שום דבר. היה רב אחד שהגיע לשוויץ לפני 45-50 שנה ואמר לו ילד אחד, תראו מה אמר לו. אמר לו, דע לך, פה בשוויץ אין עניות, יש רק עשירות, ואבא שלי הוא אחד העשירים הכי גדולים בשוויץ, ברמה שיש לו ערים שהם שלו, סקיש, זה, שלו, מסעדות, הכל שלו. אומר לו, ואני מתגעגע לאבא שלי. הלך צעיר. אמר לו, איך? אמר לו, יש לי אח קטן. בגיל 12, נפל על הראש, בסקי שהוא עשה, נפל על הראש לתוך סלע. אבא שלי לא עמד בזה, עלה למעלה, וזרק את עצמו מאותו מקום. אמר, איפה שהלך הבן שלי, שם אני אלך. אמר, למה אתה מספר לי את זה? הוא אומר, תראה, אני לא יהודי. אבל יש לי פה חבר שעושה איתנו עסקים יהודי, בא מישראל. ואמר לי, מגיע רב מישראל, משהו קדוש, תבוא. הוא אומר, ואתה דיברת פה אמונה, אמונה, אמונה. ואני מבין שלאבא שלי היה הכל. אבא שלי יכל לחיות עד היום פה איתנו. אם רק היה לו את מה שעכשיו דיברת, שאת זה לא היה לו, אבל הכל היה לו. מטוס שלא היה לו, רכבים, הכל היה לו. דבר אחד לא היה לאבא שלי, בגלל זה הוא לא כאן. לא היה לאבא שלי את השיעור הזה. אמונה. לכן אומר הרב, מסלונים, כשבידיים של האדם יש אמונה, יש בידיו הכל. אתה יכול לבנות, לבשל, לעשות, הכל אתה יכול. למה? יש לך אמונה. ועל זה כתוב, ויהי ידיו אמונה. אדם מגרד השנייה בגב. אם הוא לא מגרד, הוא מתחרפן, אה? הולך לקיר, אה? נכון, אה? אה? הולך לאיזה פינה, תופס, אה? הקדוש ברוך הוא, אתה חייב ידיים. אתה לא יכול בלי ידיים. אתה לא יכול להניח תפילין, גם מצוות אי אפשר בלי ידיים. ככה אתה לא יכול בלי אמונה. לכן אומר הרב, יסגל לעצמו מנהג, ויהיה קבוע הוא כל יום ביומו, ויהיה מתפלל על אמונה שתיכנס לליבו, ויהיה לומד ודורש אמונה, ומבקש אמונה שנאמר, אשרי מי שמבקש אמונה. כמה אנחנו מבקשים? אבא תביא לי זה, אבא תחדש לי את זה, אבא תזכה אותי לזה, אבא תסדר לי את זה, אבא אני חייב את זה, אבא באמא שלך, אבא, באמא שלך, כל היום נשבע לך, אבא, באמא שלי, אם תביא לי, אבא, נשבע, אני מוזר, אבא. הוא אומר, בור עולם, אני מחכה שתפתח את הפה לבקש דבר אחד, הכי חשוב, אם יהיה לך אותו, יש לך הכל. אשרי מי שדורש אמונה, תבקש אמונה. אתה בא, קונה, הכל במיני מרקט, בסופרמרקט, נכנס ליוחננוף, לאושר עד, לרמי לוי, לרמי כהן, לרמי. הוא אומר, הכל אתה קונה בעגלה. הוא אומר, כל מה שאתה קונה עכשיו הולך לפח. כל מה שעכשיו אתה קונה, אתה הולך להוריד מים על זה. אתה גם הולך לסבול מזה שומנים וזה, אחר כך צריך להתאמן, זה. דבר אחד, אתה לא יכול לקנות בסופר. אמונה. ואיפה קונים? איפה שיש תורה.
הייתי בהלוויה, אולי אחת הפעמים האחרונות שהייתי בהלוויה, כי אני קשה להיות בהלוויות. ואיזה בן אחד עלה, אבא שנפטר, קברו אותו 7 בנים, 7 בנים שלו, בנים, בנות, כן, 7 ילדים. אני הגעתי להלוויה, אחד הבנים חבר טוב שלי, היה לומד איתי פעם בפרדס חנה, באיזה כולל. אז עלה אחד הבנים שאני לא מכיר אותו, שהוא באמת, באמת איש עצום, גם מדברים עליו שהוא עצום, משהו עצום. לא יכול לתאר לכם, חילוני גמור, אבל עצום באמונה. הוא לבד אמר בהספד, אני סטיתי מהדרך שלך, אבא. אני הלכתי בדרך שאתה אמרת לי, אל תלך בה. ואני מצטער על כך, אבא. אבל דבר אחד, אני לא הלכתי ולא סטיתי עם מה שלימדת אותי. וזה מה שמחזיק אותי פה היום. זה מחזיק אותי בכל הניסיונות של החיים שלי. זה מחזיק אותי בכל הלך רוח שמה שקיבלתי כפות בחיים, אבא. ומי כמוך יודע כמה כפות קיבלתי. אבל בחיים לא התבחיינתי על הכפות שקיבלתי בזכותך. כי דבר אחד לא סטיתי ממך, את מה שלימדת אותי. אמרת לי, בן, אתה יכול לעזוב הכל, לשכוח הכל. דבר אחד אל תשכח ואל תעזוב. את הקדוש ברוך הוא, אל תשכח שהוא עושה רק טוב. תמיד תאמין שהכל לטובה. אומר אבא, את זה אני זוכר לך. בזכות זה, אני קברתי אותך ולא אתה אותי. כי לימדת אותי אמונה. אבא, אתה לא יודע מתי אתה תלך. אתה רוצה ללכת בשלווה, ברוגע, בנחת, שיהיה לך, יהיה להם טוב אחריך? תלמד אותם דבר אחד, אומר הרב הקדוש מסלונים. תחדיר בהם, תכניס בהם, תטבע בהם, תשאיר להם צלקת שלא תעבור. בנפש, שיאמינו שהכל לטובה. ככה אתה תדע, גם שאתה לא כאן, ולא משנה מה יעבור להם כאן, הם יעברו את זה כאן. כי יש להם אמונה. לכן, קהל קדוש ויקר, אחרי ככה בערך חצי שעה איתכם, מתוקה, שעברה כמו 10 שניות, נכון, לא שמת לב, אה? גם אני לא, חוץ מהזיה שגמרה אותי, אני חייב להגיד לכם דבר אחד אחרון, בקשר לאמונה. אני מביא לכם את זה מהכתובים, לאלה שאוהבים תנ"ך, והתנ"ך חשוב להם, מאמין שכולכם כאלה כאן וגם הצופים בבית, מהנביא ירמיהו. והוא כותב, הנביא הקדוש, הוא כותב, שוטטו בחוצות ירושלים וראו ודעו ובקשו ברחובותיה אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. אומר הנביא ירמיהו, יום יבוא, יום יבוא. תקשיבו, תראו מה זה הנביא. אומר הנביא, יום יבוא, ואנשים ילכו בישראל, שנקראת ירושלים. ילכו אנשים ויראו וידעו ויבקשו. אנשים יהיו במצב על הפנים. חיילים נהרגים, מצב כלכלי קשה, הכל עולה, המצב רוח יורד, הכל נהיה יקר, אנשים נהיו זולים, הכל השתגע כאן. אומר נביא ירמיהו, הקדוש ברוך הוא יחפש אחד. אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, אם הבן אדם הזה יעשה חשבון לקדוש ברוך הוא, אם הבן אדם הזה יגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה עושה משפט בצדק, אבא. מה שאתה עושה זה נכון, אבא. זה שעכשיו אני נשפט, אתה שופט אותי. זה שעכשיו אני סובל, אבא, אתה יודע למה אני סובל, אבא. אם יש איש עושה משפט, אבא, לא הבאת לי? ברור לי. שאתה יודע למה לא הבאת לי, אבא. אתה שופט, הכל נכון. המשפט שלך צדק. והאיש הזה מבקש אמונה, והוא אומר, אבא, אני מבקש ממך שכל החיים אני אאמין שזה אתה עושה משפט. כי אתה עושה צדק, אבא, ואני מאמין בך שאתה יודע מה אתה עושה, אבא. קשה לי, אני בוכה, אבל אבא, אתה עושה הכי נכון. אבא, אתה לא נותן לי? אבא, אתה יודע כפר עליך, אבא, שאתה לא נותן לי, אבא. אבא, אל תיתן, לא מגיע לי, אל תיתן. אבא, לא טוב לי, אל תיתן לי, אבא. אבא, זה אני אסבול מזה? נו, אז מה אני מבקש לך? אבא, אני מבקש ממך, אל תקשיב לי. אומר הקדוש ברוך הוא, ואסלח לה.
אם יש איש אחד כזה, שאני אמצא אותו, בדורות שיבוא משיח, בסוף הדורות, אני אמצא איש אחד כזה, שלא משנה איזה פצצות הוא מקבל, ואיזה פיצוצים הוא מקבל, ואיזה חוסרים יש לו, ואיזה מחובים יש לו, ואיזה קושי עובר. ולמרות שהוא עובר, הוא אומר, אבא, אתה עושה משפט צדק, אבא, אתה יודע מה אתה עושה, אבא. ואני רוצה להמשיך להאמין בך, אבא. הוא אומר, רק בשביל אחד כזה נשלח משיח. כי מי שעבר את הפצצות הכי גדולות, זה המשיח עצמו. זה בן משיח. משיח בן דוד. דוד עבר את כל הפצצות. והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה. אבא, מזמור. אבא, הבן שלי רוצה לרצוח אותי. אבא, כפרה עליך, תודה שהוא רודף אחרי אבא. אני אוהב אותך, אבא. הוא אומר, דע לך, אם יהיה אחד כזה, אני שולח משיח באותו יום. מפה אתה לומד שביאת משיח וגאולה תלויה רק באמונה. קהל קדוש, רמת גן. אני כל כך מתענג בשיעור הזה ואני מודה, אני כל כך אוהב את האנשים שיושבים כאן מולי. אני אוהב את נתנאל אהבה גדולה. הוא אח שלו. החברים שלו, המכרים שלו, האנשים שאני פוגש פה, שהם יקרים לי מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה להגיד לילדים פה, לבחורים שכאן, לא יודע מה אתם עוברים. אבל היום אני נתקל בזה הרבה. אני נתקל בילדים חצופים מאוד. אני יודע שזה לא אתם. אני יודע שאתם לא כאלה. אבל אני אומר, יש ילדים חצופים מאוד בדור הזה. אז זה פנים כפויי טובה, ואני אומר לכם, כואב לי על מה שאני שומע, ואני רוצה פה להגיד לכולם, שלא תשכחו את זה אף פעם, כי אני שומע דברים שזה מזעזע אותי, מכעיס אותי, גם אומרים לכם, מוציא אותי מדעתי, אני שומע את האבות האלה, אני בוכה איתם, אני ברוך השם משתבח שמולדך שלום, אני לא יודע איך אני, אם זה מצב כזה, אני לא חס שלום, הילדים שלי ואני זה אינפוזיה, זה קשר מטורף של... יום יום כל היום, אני לא יודע אם חש שלום זה היה נופל אצלי, הייתי שורד את זה. והיום אני שומע ילדים חצופים, איפה אבא שלי היה? כל היום היה בעבודה, בקושי היה בבית. איפה הוא היה שאמא שלי הייתה? והאמא גם, בין נשואים, בין גרושות בכלל. מה, אני גידלתי אותם, איפה היה אבא? מי היה שם בשבילהם? ואני רוצה שתזכרו דבר אחד פה, רמת גן אהובים שלי. תזכרו את ההדמיה הזאת כל החיים שלכם. זה נכון שאמא מחזיקה בילדים שלה, יושבת על הכיסא ומחזיקה את הילדים. ילד פה, ילד פה, ילד כאן. אמת, היא מאכילה אותם, היא מניקה אותם, היא שומרת עליהם, היא מגדלת אותם. היא מרדימה אותם, היא מלבישה אותם. אף אחד לא ייקח את זה לאף אמא. אבל אל תשכחו, שבזמן שהאימא יושבת בבית עם ילדים על הידיים, יש אחד שמרים את הכיסא הזה עם הילדים ואימא ביחד, ומחזיק אותם רגע רגע, שנייה שנייה, מפרנס ומאכיל אותם, ורגע רגע נותן להם לשבת בביתך בבית בזמן שהוא בחוץ עובד. נכון, אבאלה. האימא יושבת בבית עם הילדים. אבל בסוף את הבית, את החשמל, את הארנונה, את הגז, את המים, את הפינוקים, את הבית ספר, את הגן, את הבגדים, את הכביסה. יש מי שהולך נקרא ולא נמצא בבית בזמן הזה, זה אבא שמחזיק את כולם. שאת זה אף ילד לא ישכח בעולם. אף ילד. היום זה נהיה טרנד, נתנאל. בן אדם מתגרש. בן אדם הודיע שהוא מתגרש, או גילו שהוא התגרש. או בן אדם העלה איזה פוסט שהוא מתגרש. במקום לפקוט עליו, במקום לרחם עליו, במקום שלהתפלל עליו, להתפלל על הילדים שלו, הולכים מכפישים אותו. כותבים עליו דברים, ממציאים עליו דברים, מדברים עליו. רומסים אותו, רוצחים אותו, מכבידים עוד יותר על החיים שלו ועל המעשה ועל הפעולה שעכשיו נעשה לו. ואני אומר, זו יהדות. אתה שומע שמישהו יתגרש,
אתה מתחיל להמציא סיפורים, למה הוא התגרש? מתחיל להסיק מסקנות, בי, מו, מי אתה בכלל? זו יהדות. שמעת שאדם מתגרש, אז אתה עכשיו נהיה פתאום גאון הדור להבין למה? אתה אמור לרחם עליו, כי מי שעובר גירושים עובר גיהנום. אתה אמור לבכות עליו, כי גירושים זה אחד הדברים הקשים ביותר לעבור. אתה אמור לעזור לו. אתה אמור לרחם על הילדים שלו, שעכשיו ההורים שלהם הולכים לחיות בנפרד והם מתחלקים עכשיו. אתה לא אמור לרדת עליו. אתה לא אמור להכביד עליו. אם אתה עושה את זה, אתה איבדת את היהדות שלך. אתה לא רק שאתה לא יהודי, אתה ספק בן אדם. אנשים שמתגרשים, דעו לכם, אם הגיהנום שלהם נגמר מהר, הם עוברים נס. כי להתגרש זה גיהנום, ולעבור את הגיהנום הזה זה ניסים גדולים. לכן, כשאתה שומע אנשים מתגרשים, תרחם על האנשים האלה. במיוחד תרחם על הילדים שלהם. ומי שלא עבר גירושים בחיים שלו, או לא גדל בבית שעבר גירושים, שיגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כי אחד הדברים הכי קשים בעולם זה גירושים. במיוחד לילדים. אז אל תוסיף על מה שכבר קשה להם. תהיה יהודי. השתגענו. לא יודע מה קרה לנו. שומעים שמישהו עובר צרה, עובר קושי, עובר משהו. במקום לרחם עוד מתאכזרים. אנשים חולניים. לא מספיק שהזוג הזה. והילדים שלהם גם ככה עוברים את מה שעוברים. גם ככה כבד עליהם מה שהם עוברים. גם ככה לא קל להם מה שהם עוברים. אתה עוד מוסיף עליהם משקל ומכביד עליהם בחיים. לכן תדעו לכם, רבותיי, שאתם שומעים שלמישהו קשה או מישהו עבר עובר קושי, אל תדברו מילים, אל תכפישו הכפשות, ואל תהיו מאלה שרואים עתידות, מה יהיה איתו, למה הוא עשה את זה, או אלה שיודעים נסתרות גם יודעים למה זה קרה. אל תחשבו שאתם מבינים למה. ואל תחשבו שאתם אלה שיודעים בוודאות למה זה קרה ומה יקרה. מי אנחנו בכלל? מי אתה? מי אתם? מי אני? תזכרו שאם נשפוט מישהו, אם נכביד על מישהו, אם נלעג ונצחק על מישהו שעובר את מה שעובר, זה יחזור עלינו. זה יחזור על הילדים שלנו. כי אם תשמח בנפילה של מישהו, או תנסה לחשוב שאתה יודע למה הוא נפל, אתה הבא ליפול. כי הפוסל, במומו פוסל. תזכרו את זה. לצערי ככה זה במדינה שלנו. עושים עוול לזה שנלחם. ועושים טקס מכובד לזה שנרדם. זו המדינה שלנו. את החזקים מחזקים. ואת החלשים רומסים. את המסכנים עושקים, ואת החזקים מגדילים. במקום שאת החלשים נחזק, ואת החזקים נבקש מהם שיחזקו את החלשים, אנחנו נוהגים הפוך בחיים. לכן נראים כמו שנראים. אין צדק בחיים. לכן כתוב לנו, מצווים אנחנו, צדק צדק, תרדוף. הלוואי שאחרי השיעור הזה נרדוף צדק. הלוואי שאחרי השיעור הזה נחיה יותר באמונה. הלוואי שאחרי השיעור הזה לא ניפול מרוחנו. לא ניפול בנפשנו. למרות המצב הקשה שאליו הגענו והידרדרנו. למרות הרגעים הקריטיים האלה שלפני רגע מפרסם הארור, המשוקץ, המנובל, יד ימינו החדש של נסראללה, אומר שמה שהיה עד היום בישראל לא יהיה מהיום ככה. מהיום גם מטרות אזרחים הם מטרות חיוניים וטובים לנו. מי שחושב שאנחנו הולכים לגמור את המלחמה הוא טועה.
מי שחושב שאין מלחמה, או שמתבדח, נו מה, אמרתם מלחמה, איפה מלחמה? הוא טועה. אנחנו במלחמה. רק אתה פשוט לא קברת בן. לך, אחיין שלך, לא חזר בארון. אצלך, מה לעשות? הבן שלך לא בתוך עזה, אז אתה לא דואג, אתה מפנן. אתה מתפנה כל היום, אתה רוקד, אתה מתענג. אתה מקייף פה. אבל יש אנשים בתוך עזה שההורים שלהם לא נרדמים. יש אנשים בצפון, 100,000 מפונים לא ראו את הבתים. יש אנשים היום שנחרבו בתים שלהם שלמים. יש אנשים היום שלא ישנים, מאות אלפי הורים בישראל לא הולכים לישון בלילה בשקט. כי הוא לא שמע מהבן שלו כבר כמה ימים. אז מי ששואל מתי תהיה מלחמה, רבותיי, אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמה מהשביעי לעשירי. והמלחמה הזאת לא הולכת ונגמרת. היא הולכת ומתעצמת, היא הולכת ומתגברת, היא הולכת ונהיית יותר קשה. אנחנו רק בהתחלה. האויבים שלנו לא אומרים לנו בואו נעשה שלום. הם מכוונים אותנו למלחמה. כי יש להם חלום שאותנו, אנחנו לא חולמים אותו. אנחנו לצערי יותר מקיימים אותו. שהם רוצים להשמיד אותנו. ואנחנו פה משמידים אחד את השני בעצמנו. הם חולמים להשמיד אותנו. והם חולמים להשמיד אותנו בטילים ורקטות. ובינתיים אנחנו משמידים את עצמנו במילים, בהכפשות, בחוסר אמונה, בסטרס נפשי. אני אומר את זה לכולם, מלחמה תהיה. אבל ממה אתה מפחד? אם אחרי השיעור הזה תלמד ולמדת איתי ביחד אמונה, אתה צריך לראות הטיל עובר מעליך ולדעת. אם הכתובת של הטיל הזה זה אני, זה אני. לא משנה איפה אני אהיה. ואם הכתובת של הטיל הזה, הכתובת שלו שונה, שם הוא ייפול. בכתובת שלו. רוב הטילים שנפלו מחיזבאללה, ועזה נפלו בשטחים פתוחים. כי בסופו של דבר רק הקדוש ברוך הוא מכוון הכל. את זה תזכרו כולכם. אין מה לפחד, אין מה להיות בסטרס, אין מה להיות בלחץ. מי שמאמין ששומע אזעקה, צריך להגיד, אבא, השתבח שמו לאה, תודה. תודה שאתה עכשיו נותן לנו עוד קול שופר. שאתה רוצה עכשיו לעשות לנו טו-טו-טו-טו, שנתחזק כמו ביום, כמו בכיפורים, שנעשה תשובה. זהו. זהו. זו היהדות. זה השיעור. זה השיעור שלנו. אחרי השיעור הזה לצאת מכאן מחוזקים, לא משנה מה יהיה ואיך יהיה ויהיה. אבא, ויכול להיות שיהיה קשה יותר. עם מה שהולך פה היום, לא נראה שהולך להיות יותר קל. לא מבחינה כלכלית, לא נפשית, לא פיזית, לא מדינית, משום בחינה. אבל אני מאמין. מה אני מאמין? שהכל לטובה. שבסוף הכל יצא, מהמר הזה יצא מתוק. שמהקיצות של הדבורה יצא לנו דבש. מה זה? תחת לשונך. כשאתה תשים בלשון שלך תמיד אמונה. אבא, אני מאמין בך, אבא. אבא, אני אשת לטוב, אבא. אבא, אני אשת לטוב אותי, אבא. שטויות, טיל או טיל, אבא, שטויות. לכל טיל, לכל כדור, יש כתובת. טראמפ, אם היה מזיז את הראש שנייה אחרי או שנייה לפני, לא היה כאן. ראיתם את הסרטון הזה עם הכדור והתזוזה של הראש? לא שנייה, מילי שנייה, והכדור טיפה יותר לכיוון לא האוזן, למוח, אין טראמפ. גם טראמפ וגם טרמפ וגם וודקה טראמפ לא היה עוזר לו. הכל עניין של שנייה. מי מכוון את השנייה הזאת? מי שמכוון את הכל מלמעלה, כל שנייה בעולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא. את זה אני רוצה שנבין. והלוואי שזה הצגתי היום בשיעור שלי שהבנו. כל השיעור הזה, כולו מוקדש היום, לעילוי נשמתו התאורה והיקרה של אסף בן תמר, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, בגן עדן עליון, וגם ככה לבקשת אחד המקורבים והאהובים שלי, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, אליהו מזרחי, שביקש להקדיש היום את השיעור הזה גם לעילוי נשמת האח שלו, גבריאל נפתלי בן אביטל, היום השלושים שלו, והסבתא שלו, רחל בן חנה, שהיום זה יום ההזכרה שלה, שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. נתניה לוי, כפרה עליך, אהוב שלי. אני אומר את זה, אמרתי את זה גם פעם קודמת לבן שלי. אני מסתכל עליך ועל החבר'ה שלך המתוקים, אלה שתמיד באים לשיעורים איתך, לחברים שלך, שהיינו בסוכת אבלים של אבא שלו, נכון, אני לא טועה?
ואני מסתכל עליך ואני אומר תודה שיש אותך, תודה שיש את החבר'ה שלך. כשם שאתה יפה בפניך, ככה אתה יפה גם בפנים שלך. פנים זה בפנים. ואתה יפה תואר, ואתה יפה וטוב לבב, ואני אוהב אותך אהבת נפש. ותמשיך לחייך כל החיים. אני אוהב אותך. תודה על מה שאתה עושה לארגון, לעם ישראל בשיעורים, ולי באופן אישי. למשפחה ולילדים שלי. אני אוהב אותך. תודה על הכל. תודה שהקשבתם לי. תודה רבה, אהובים שלי. אני מפה לקריית גת לעוד שיעור. אני מודה לכם על הזכות, נתן אל חיים. אני מודה לך על הזכות. שהקדוש ברוך הוא יזמר לך ותחייך כלביים שהיו שרים. שתשיר כל החיים. אתה וכל אוהביך ואהוביך. מעתה ועד עולם אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.